שלום לך, מר בן עד אבן חן. כפי שפרסמנו, אנחנו בריאיון המלא עם בן עד אבן חן כאן לידינו, האורח מוזמן. שמי כמובן בני. אנחנו שמענו שנהיית אב, נהיית לראשונה אבא בישראל. מזל טוב, קודם כל, ברכות. כן, כן. תודה רבה על הברכות. תודה, תודה. שלום לצופים היקרים, כאן בן עד אבן חן. ביתי, כן, נהייתי אב, כן, זה כבר לא סוד. אפשר לומר את האמת בקול ברור וצלול. נהייתי אבא, כן, כן. טוב, בן עד, כן. אנחנו שמחים שאתה איתנו כאן באולפן, בערוץ היוטיוב שלך, בן עד אבן חן. היינו רוצים שתספר לנו איך עברה לך הלידה של התינוקי החמודי, שכבר הספקתם למול אותו ולקרוא שמו בישראל, שניאור זלמן, על שם הרבי מלובביץ' הראשון. כן, תראה, אז ככה, אנחנו... הסיפור מתחיל לפני שנה, שטסנו לאוקראינה, מקום הולדתה של אשתי הצדיקה אביבה. החלטנו לנסוע לרבי הראשון של חב"ד, הלא הרבי האדמו"ר הזקן בלטניה, בשולחן ערוך. התפללנו שם, כבר ברור, כזוג נשוי צעיר, דבר ראשון, מתפללים על הולדת ילד, בת, בן. בבן יש משהו מיוחד שאין בבת, בדיון הבן. כשאתה עודד בנך, שזו מצווה ממש מהתורה, אתה זוכה לבדוד את הבן שלך, הבן הראשון שלך, מהכהן. גם קיבלנו איגרת קודש שהרבי מלך המשיח כותב, שם שניאור זלמן, כששאלנו אותו, אם אינני טועה, איזה שאלה, וקיבלנו באגרות קודש. והתייעצתי עם אשתי, ובסוף אמרנו, יש שניאור זלמן. אבל אתה שואל אותי בכלל על הלידה. הלידה ערכה כמה שעות, היה לנו לחץ בשערי צדק, ו... עוד הפחידו אותנו, אמרו אולי ניתוח קיסרי, ואתה יודע שאם יש ניתוח קיסרי, אין פדיון הבן, גמרנו. ואין הרבה דבר, כאילו זה גם לא נעים. זה לא נעים. ניתוח קיסרי. קיצור, הלידה עברה בשלום. אשתי עדיין, תשמע, כל אישה שיולדת, בטח פעם ראשונה, זה כואב לה. זה לא פשוט. כמו הגאולה. זה צירים של יולדת, נמשלו חבלי משיח, נמשלו לצירי יולדת. מה שקורה לנו עכשיו, בדיוק, זה צירי לידה. והלידה, אישה כי תזריע וילדה זכר. איש כי יזריע וילדה נקבה, זאת הגאולה. אנחנו מצפים לגאולה. ילדה זכר. כפי ש... טוב, לא משנה. בקיצור, אנחנו מצפים לגאולה אמיתית והשלמה. חבר'ה, אין פחות מהגאולה אמיתית והשלמה. אתם חייבים להתפלל עכשיו. סוכות, תשפ"ה, תהיה שנת פדות, פדותינו, פדותינו מן הגלות ברחמים. יחי אדוננו, מורינו ורבינו, מלך המשיח. עולם ועד כאן נסתיים הרעיון המלא עם בן עד אבן חן. תעשו לי סאבסקרייב, לייק ותפיצו. יחי המלך המשיח.